ברוכים הבאים לחלק הרביעי של הזכותון המצולם למפגין. פעמים רבות אנו שומעים על התערבותן של רשויות מקומיות בפעילויות מחאה של אזרחים, בטענה שאלה מנוגדות לחוקי עזר שונים שעוסקים בסדר ובניקיון במרחב הציבורי. בפרק הזה ננסה לשפוך אור על סמכויותיהן של הרשויות המקומיות להתערב בפעולות ביטוי ומחאה במרחב הציבורי. אין צורך בהוצאת אישור מראש לחלוקת עלוני מחאה. פעולה זו היא נגזרת של הזכות לחופש הביטוי, ובית המשפט קבע כי זהו אמצעי שראוי להגנה מיוחדת, מאחר שזו דרך זולה ונגישה להפצת מידע, ולעיתים זאת הדרך היחידה של אוכלוסיות מוחלשות לממש את זכותן לחופש הביטוי. בתי המשפט ביטלו כנסות שהוטלו על מחלקי גרוזים מחאתיים ברחבי העיר. רשויות מקומיות שונות טוענות שיש לפנות אליהם ולבקש רישיון מראש להצבת שלטי מחאה, ולעיתים אף מסלקות את השלטים וכונסות את האדם שהניח אותם מבלי שהוציא רישיון. לעמדת משפטנים באגודה לזכויות האזרח, לאור מעמדו של חופש הביטוי, יש לפרש בצמצום את חוקי העזר של הרשויות המקומיות באופן שאינו דורש רישיון להצבת שלטים בעלי אופי פוליטי, רק כאשר השלט שנתלה עוצב במקום שהפריע הפרעה קשה וניכרת לציבור, למשל חסם מדרכה במשך זמן רב, קמה לרשות המקומית סמכות לסלקו. בית המשפט קבע כי על הרשות המקומית לאפשר תליית מודעות מסוג זה. אולם הרשות היא אחראית לתלות את המודעות על גבי לוח המודעות, ולכן יש לפנות בבקשה לרשות המקומית על מנת לקבל אישור לתליית המודעות. המצב המשפטי בסוגיה הזו אינו ברור. הקמת אוהלי מחאה הוקרה על ידי בתי המשפט כצורת מחאה לגיטימית. אין איסור מפורש בחוק על הקמת אוהלי מחאה בשטחים ציבוריים. עם זאת, רשויות מקומיות שונות טוענות כי חוקים העוסקים בשמירת הסדר והניקיון מחייבים קבלת רישיון מראש מאת הרשות המקומית לפני הקמת האוהל, ואף מציבות תנאים מכבידים לקבלת הרישיון. במקרים רבים, מפרקות הרשויות אוהלים שהוקמו ללא אישורן מיד לאחר הקמתם, ולעיתים אף מחרימות ציוד ששימש את המפגינים להקמת האוהל. לעמדת האגודה לזכויות האזרח, אין צורך בהוצאת אישור מראש להקמת אוהל מחאה. אולם, אם האוהל שהוקם גורם לפגיעה קשה וממושכת באינטרסים כמו סדר, ניקיון, הפרעה לתנועה, אפשר יהיה לבקש ממקימיו למנוע את המשך ההפרעה על ידי הזזת האוהל, שמירה על תנאי סניטריה הולמים במאהל וכו'. במקרים בהם אמצעים אלה לא עזרו וההפרעה לציבור נמשכת, ניתן אף לדרוש את פינויו של האוהל. תנאים הנובעים אך ורק מנוחות העירייה, כמו הדרישה שכל מעלי המחאה ירוכזו במיקום אחד בעיר, אינם סבירים. האגודה לזכויות האזרח הגישה שתי עתירות נגד רשויות מקומיות המחייבות להוציא אישור מראש להקמת אוהלי מחאה בתחומן, ומפרקות מיידית אוהלי מחאה שהוקמו ללא הוצאת אישור, והעניין תלוי ועומד בפני בית המשפט. תם ונשלם הזכותון למפגין. תודה שצפיתם, וזכרו, להפגין זאת זכות.